מה עברנו הערב? אין לי מושג מה עברנו הערב. אני מקווה שזה מצולם פחות, מתועד, חלק. אני יונתן, כאן איתכם במצפה רמון, הולכים לבזות את המעבר. פיס אאוט. אני חושב שאתה מכוכב הבננות. איתנו נמצא דנדן, אחד המפיקים הגדולים בארץ ובעולם. אנחנו כאן עם ריטה, המפיקה הראשית של הפסטיבל אינדפנדנס דיי ומעבר. ערב טוב, תודה שחזרתם לערוץ הביזוי, אנחנו כאן עם לוטה. לוטה, הדיג'ית הראשונה של הערב, איזה סט נתתי, מלא. התחושה מפמפמת, התחושה בוערת, כולי אדרנלין, וזהו, מה אני אגיד לכם, אני באתי לבזות. כאן איתנו ניט, שוקושיק מנגה, אחי תפורה ראשית. אנחנו הלכנו לפסיכודליה פרחונית, כמו שאתם רואים מאחורינו. הקונספט הוא להביא את הפריחה של האביב, אבל פסיכודלית. פירמידות. זה משולש באמת, או שזה מתומן ועבדו עלינו כל החיים? זה כאילו משהו. צורה גיאומטרית. ככה, שמיים גדול. בזות. מערוץ הביזוי. קדימה לבזות. ביזיה, יס. שמעתי בננה, באתי. רואי שבננה. הוא אמר לי שדבר חזק כי זה לא מיקרופון. בברך יש מוזיקה כזאת כזאת, שומעים כזה. שיחי המצלים בירושלים. רגע, תמונה. ובאמת אני מאחל למדינה, אתה יודע, אבל שומעים עד 120. הוא יהיה כאן 120 יבוא לשבוע. ואנחנו הולכים לעשות את זה שנותר איתם הבא. כאן בננה דיי בערוץ הביזוי. כי באנו לבזות, אין מהות אחרת ליום הזה. הלאה יוס! וקדימה, בואו ניכנס למסיבה ונראה מה קורה בינתיים לפרסומות. רוק אנד רול, חיפה! יונתן, מה קורה? וואלה, תענוג, תענוג. רק שתדעו לכם שאני החלפתי את הבננה. ואנחנו כאן גאים לשוטר עם הבננה החדשה שלנו. היא נירית. מה נשמע? אוקיי, אנחנו במיקום נכון? לא, זה נהיה רגע, שומעים את הים. אמא, אני אוהב אותך. קוראים לי אמא? נסיכה. נסיכה. תודה לנסיכה שהביאה את נד אלינו. אוי, אוי. וקאט. מעין תחושה כזאת שהיא בין נורא לנפלא באמצע בין אוי ואי ואי לאושר טהור. מה שקרה קרה, אנחנו נסיים את התוכנית באיזה נימה היפית ככה. קדימה. אז בואו ניתן את הקלישה הגדולה מכולם. כל סוקולט חייב לפרוח.